שלום, אז חזרנו כעבור בערך 10 דקות אחרי הוספת הלקטז לדו סוכרים, ובואו נבדוק מה קיבלנו. נטבול מקלון גלוקוז בסוכרוז, נטבול מקלון גלוקוז בלקטוז שבחלב, נחכה כמה שניות ונבדוק. אוקיי, אז כשהתחלנו עם לקטוז, מתפתח לנו כאן גלוקוז ששינה את צבע המקלון, ובסוכרוז לא היה שינוי צבע. נסתכל על הכל ביחד. אוקיי, למעלה יש לנו את שני המקלונים לפני ההוספה של הלקטז, ולמטה יש לנו את שני המקלונים אחרי ההוספה של הלקטז.